מה קורה חברים? אז היום בסרטון הזה אני אלמד אתכם איך ליצור דמות תלת ממדית של עצמכם באמצעות כלי חינמי ומדהים שעושה את זה מתמונה אחת בלבד שלכם, והדמות יוצאת ממש ממש דומה לכם. אז אני אראה לכם איך ליצור אותה, ואחרי זה אתם תוכלו להוריד את קובץ, את הקובץ שבתוכו נמצאת הדמות התלת ממדית שלכם, ולעבוד איתו עם איזושהי תוכנת תלת ממד כמו בלנדר, ומה תוכלו לעשות עם זה זה כבר לשיקולכם. אתם תוכלו לעשות כל מיני דברים שאני באופן אישי קצת פחות מבין בהם, אבל בשורה התחתונה אני אסביר לכם בסרטון הזה איך ליצור את הדמות הזאת, מה אפשר לעשות עם הכלי המדהים האלה, כי הוא מציע מלא מלא אפשרויות מגניבות, ובאיזה קלות אפשר לעשות את זה. אז בואו נתחיל. אז קודם כל נכנסים לאתר avatarsdk.com. שוב חברים, לפני שנמשיך אני רוצה לציין ולהדגיש, כמו שאני עושה בכל סרטון שבו אני מציג איזשהו כלי או תוכנה חינמית, ברגע שזה בחינם אתם הניסוי, אוקיי? אז תיכנסו לתנאי השימוש של האתר, תראו מה עושה עם התמונה שאתם מעלים, עם הדמות שלכם וכן הלאה, כי יכול להיות שאתם תמצאו את עצמכם באיזושהי פרסומת או באיזשהו אתר של תמונות, אני לא יודע. בסדר, תיכנסו, תקראו, תראו, תבדקו, ובואו נמשיך. בעמוד הראשי של אתר avatarsdk.com יש לנו את הלחצן הזה, Create a Meta Person. אתם לא צריכים להירשם, אין צורך לפתוח חשבון וכן הלאה, פשוט נכנסים לאתר הזה ותראו איזה יופי. כבר נכנסנו לתוך הממשק עצמו ואנחנו יכולים לראות את כל הדמויות שהוא יצר כאן. אפשר לקחת סלפי, אבל כשאתם לוחצים על take a selfie אתם מאפשרים לו גישה למצלמה של המחשב שלכם או של הסמארטפון, וזה דבר שאני פחות ממליץ לעשות. פשוט תלחצו על browse for photo ותעלו לאתר תמונה שלכם, תמונה של החזה ומעלה, אוקיי, שיראו אתכם בצורה ממש ברורה וחדה, לא תמונה מטושטשת, ובואו נלחץ על זה browse for photo ונמשיך בתהליך. אז במקרה הכינותי מראש תמונה, הנה אתם רואים אותה כאן, שלי, אני מסמן אותה ולוחץ על open, והנה התמונה מופיעה כאן, ולאחר מכן אני לוחץ על החצן הג'נרייט שנמצא מתחתיה. בחלון שנפתח הכלי שואל אותנו, אתה רוצה שהדמות שלך תהיה גבר או אישה? כמובן שאני בוחר בגבר. Uploading the photo, בואו נמתין. Generating the avatar, זה לוקח מספר שניות. Downloading the avatar, אוקיי, מוכנים? תראו איזה יופי, מטורף! יש כאן דמות תלת ממדית שלי, וואו! קודם כל אפשר לסובב אותה עם העכבר, אני פשוט לוחץ עליה עם הכפתור השמאלי בעכבר, מחזיק את הלחיצה ומסובב ומזיז את העכבר שמאלה וימינה, וזה פשוט מדהים! תודו חברים, תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על זה. עכשיו שימו לב, בצד ימין יש לנו תפריט עם כל מיני אפשרויות, אפשר להחליף לדמות הזאת בגדים. וואו, תקשיבו, בחור רציני, בחתונה שלי התלבשתי רק ככה. בואו נראה איך אני אראה עם הבגדים האלה, מגניב. עכשיו אם תלחצו על קסטומייז, אתם תוכלו פשוט לקסטם את הבגדים. תחליף לצבע כחול, סגול, את החולצה. אפשר גם ללחוץ על ריסט ולאפס את השינויים. אפשר להחליף רק חולצה, נשים עליי ז'קט מיור. בחור קשוח. אפשר להחליף מכנסיים, מכנסיים קצרים. חזק. כנסיים כאלה, אפשר להחליף נעליים, אדידס, נראה מגניב. אפשר לשנות גם את השיער, בואו נראה איך אני נראה עם שיער כזה. אופה, יפה לי, כאילו נחמד. תראי גם ממצמצת. בואו נבדוק איך אני נראה עם שיער כזה, נחמד, כזה, חזק. אפשר לשנות גם את הצבע של השיער, לחיצה על קולור, בחר בשיער שחור לגמרי. אפשר גם לאפס את השינויים על ידי לחיצה על לחצן האיפוס שנמצא כאן, שני חיצים מסתובבים כאלה, בוא נחרץ על זה, יפה, וכל השינויים שביצעתי מתבטלים. אפשר גם להוסיף משקפיים. מגניב לי משקפי ראייה, עושה כאלה כמו של פרוק. נסגור. הנה, כאלה מגניבות. וואו, תקשיבו, זה ממש מגניב. יפה. יש כאן אפשרות נוספת שנקראת Age. אתם תוכלו להגדיר את הגיל של הדמות. 10 עד 12. תראו, הראש נראה... הראש נשאר גדול והגוף קטן. 12 עד 16. 16 פלוס, שזה הכי מתאים. וואו, אפשר להפוך אותי גם לשרירי יותר. תראו, בואו ננפח את הצוואר. את השולדרס. את הרגליים. מגניב, אפשר גם לשלוט על המשקל והגובה. אז המשקל שלי כרגע מוגדר על 81 קילו, אוקיי, הוא לא קלה נכון, זה יותר הכיוון, 70, וגם בגובה הוא לא קלה. תראו, אפשר לעשות אותי ממש גבוה, אבל בואו נלך לכיוון הנכון יותר, זה 1.72 מטר, ומשקל
70 נגיד, סבבה? בואו נמשיך, אפשר לשלוט גם על הצורה של הראש, גובה שלו, קו לסת, גניב על העיניים, גודל העיניים. תראו, שימו לב לעיניים, חזק. מה זה מונוליד? מה זה מונוליד? סקווינט? נוז וליפס, אפשר לשלוט גם על האף ועל השפתיים. תראו, אפשר להרים את האף, להוריד אותו, אשכרה, האורך של האף. איזה מגניב. וכמובן שאפשר גם לשלוט על הגוון של האור. זה של השיער, זה הסקין. יפה לי ככה, אוקיי. לבן מדי. שזוף מדי. ריסט, אוקיי, ככה הייתי מקודם. צבע הגבות, צבע השפתיים, צבע השיער. והנה עוד אפשרות שאני אוהב, שימו לב לזה, אנימציות! עכשיו מתחיל הכיף. אפשר לגרום לדמות שלי לרקוד! נייס, תראו איזה מגניב! איזה יופי, אפשר לגרום לה ללכת. תוך כדי אני יכול לסובב אותה. איזה מגניב, כמה זה מציאותי, וכמה זה קל ופשוט. מתמונה פשוטה שצילמתי, יצרתי לעצמי דמות תלת ממדית. וואו, מה עוד יש פה? קפוארה, בייבי. סלטה אחורית! יו, איזה פוזות. טוב, ככה בחיים לא תראו אותי רוקד. תנועות קצת מוזרות. בואו נחזיר את זה ל... זה? אוקיי. יפה חברים, אז הצגתי לכם בעצם את כל מה שהכלי הזה מסוגל לעשות. עכשיו, אם תרצו להוריד את הדמות הזאת לקובץ, ואחרי זה לייבא את זה לאיזושהי תוכנת תלת ממד אחרת, אתם תצטרכו פשוט להירשם לאתר. בואו נראה, כבר אני פתחתי חשבון, בואו נראה איפה זה. נראה איך עושים את זה. הנה, זה נמצא כאן. איפה זה היה? אני בטוח שראיתי כאן לחצן שמאפשר להוריד את הקובץ עם הדמות שלי. לאן הוא נעלם? איזה מוזר. איזה מוזר, ואני מחובר לחשבון שלי עכשיו. באמת מוזר. טוב, לא משנה חברים, אני אמשיך לחפש אותו. אם אתם יודעים איפה הוא נמצא, אם מצאתם אותו, תרשמו לי את זה בתגובות של הסרטון. וזהו, עד כאן הפעם הסרטון הזה. אני מקווה שנהניתם מאוד מהכלי המטורף והכל כך פשוט לתפעול הזה. אם כן, תרשמו לי בתגובות של הסרטון מה דעתכם עליו, ולא לשכוח כמובן לתת לייק לסרטון ולרשם לערוץ. יאללה, אוהב אתכם, ביי ביי.